מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי קדימה. אני ממשיך, בוא ניכנס. יש עכשיו קרב עם הבוס. יש עכשיו קרב עם בוס אחד פתחתי, הגעתי אליו בעיקרון, העליתי את עצמי לרמה 5, כמו שאתה רואה פה רמה 5, אני לבל 21, זאת אומרת שהבוס לבל 20, נראה לי, או 20-22, אבל כך או ככה נכנס עם עוד חברים, אז לא קריטי. זה דבר ראשון. דבר שני, פה גיליתי שיש לך את האופציה לפתוח פה כל מיני נשקים. הנה פה, אתה בא לפה, לסקציה הזאת. לסקציה הזאת? לא לסקציה הזאת. איפה הקטע הזה של כל הנשקים? איפה זה? לא זה. לא זה. אז איפה זה? פה אולי? יש לך פה איזה קטע, הנה זה, זה, וזה אופציות של נשקים שאתה יכול לפתוח את זה, כביכול פתחתי, עכשיו אני צריך ללכת לקבל את זה שם, אתה צריך בשביל לפתוח את הנשק הזה, איך שאני מבין את זה, כן, אני לא יודע מה קורה שם, אתה צריך לאסוף חלקים כאלה, החלקים האלה אתה יכול לאסוף אותם בכל מקומות שהוא מביא לך פה. אתה יודע, אתה צריך ללכת לשם מתחרה, למשל זה, זה, אתה יכול ללכת לפה, הוא לא מראה לי, לא יודע למה. אבל אתה יכול לאסוף את הדברים האלה, ואז ברגע שאתה הופך לאסוף את כל הדברים האלה, אתה יכול ללכת ולפתוח את הנשק הזה. זה מה שעשיתי עם הנשק ההוא הראשון. ובואו נלך לשם, שזה נמצא שם איפשהו. אתה יכול ללכת ולקבל אותו. חיכיתי 3 שעות, אתה מחכה 3 שעות. אתמול שיחקתי, כן? אתה מחכה 3 שעות, ו3 שעות כבר בטוח עברו. ואני מאמין שהנשק שם. בואו נראה. איפה? בואו נלך אליה פה. נלך לבחורה פה, אופה. כולם עומדים פה אצלה, מה זה הדבר הזה? לשלם שילמתי, הנה. אתה רואה, הנה הנשק פה הגיע. בואו ניקח אותו, כן? עכשיו זה מייצר לי את הנשק כביכול? או שזה מייצר לי חלק מהנשק, זה אני לא יודע. או, נשק חדש, יופי. נשק חדש, ואיך אני מקבל אותו? זאת השאלה. אתה גם תראה, אתה יכול לפתוח את זה, את זה יש לי. זה יש לי, זה אני יכול לקחת. זה אני יכול לקחת, כן? לא אכפת לי. שעה. בשביל זה אתה צריך לחכות שעה. אתה רואה, בשביל זאתי, לדוגמה, חסר לי את הדבר הזה. אתה יכול ללכת לפה, אתה יכול ללכת לכאן, ואז הוא מראה לך איפה זה נמצא. הנה, אתה צריך ללכת לפה, להתחרע פה, בשביל לקבל את זה. איפה זה? אתה מקבל את זה מהדברים האלה, נראה לי שיוצאים, הדבר הזה שם למטה, 100%. אתה צריך לעבור את המשימה, ואז נפתח לך הדבר הזה שם למטה, העיגול הזה, אתה לוחץ עליו, זה קופסה כזאת של הפתעות, פרפרר, ואז יכול לצאת מפה הדבר הזה. וככה אתה יכול לקבל מכל אחד. פה למשל חסר לי את זה, חסר לי את זה, חסר לי פה טון הדברים, אני לא יכול לעשות פה כלום. חסר לי, הנה, את הדבר הזה למשל. הנה, את הדבר הזה. הוא גם פה אומר לך מאיפה אתה יכול ללכת לקחת את זה. מאיפה? לא יודע מאיפה. איפשהו פה אולי? לא יודע, הוא לא מראה לי. למה הוא לא מראה? אולי ספציפית במפה. בקיצור, אתה יכול להסתכל על כל אזור כזה, מראה לך מה נופל לך ומה לא נופל לך. בואו נראה איפה הנשק. הנשק איפה? פה גם שמתי נשקים חדשים. זה מה זה. הנה, זה הנשק החדש כבר. נו, בוא נראה מה מימו, עם מה נחליף, כמה כוח יש לו, את זה אני משאיר כי הוא טוב, את זה אני אחליף. איפה הנשק החדש? איפה, ניו? הנה. זה במקום זה, איווה. הוא רמה 1, לבל 1, 274 רק מוריד, מה זה הנשק הדפוק הזה? אולי צריך לחזק אותו או משהו כזה, אבל 274 זה בכלל לא מוצא חן בעיניי. זה תשים את כל הדברים האלה, כל הפרוצדורה, בלה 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 בלה, יופי, טוב מאוד. זה מחזק לו את כל הדברים האלה. יס, כן. 274, מה זה החרטות האלה? למה הוא כזה חלשלוש? 274 רק מוריד. אולי אתה צריך לעלות רמות עם הנשק, כאילו להתחרע עם הנשק הזה, ואז הוא יוריד לך יותר, כאילו יעלה או משהו כזה, זה תלוי ברמות, זה אני לא יודע. זה אני לא יודע אם זה תלוי ברמות. מה זה Change Skin?
איך אני עושה צ'יינג' סקין? לא יודע. לא יודע איך, למה הוא כזה חלש. איך אני עושה, איך אני עושה שהוא יהיה חזק? איך אני מעלה אותו רמות? איך אני מעלה אותו, כאילו, אני יודע איך אני מעלה אותו רמות, אתה צריך פשוט לראות בו. אבל השאלה אם זה עולה, המספר הזה 274, אני אצלם את זה 274, אני אנסה לעלות איתו רמות, ואז נראה אם באמת ה-274 הוא משתנה. אם הוא לא משתנה, אז מה זה שווה? אתה צריך בדרך כלל ללכת לאיזה מקום ולעלות אותו שם רמות, יש מצב. יש מצב. יאללה. זה עשיתי, ומה עוד צריך לעשות? צריך ללכת לפה רגע לדבר עם הבחור שם, ואז הוא ייתן לי אופציה שסיימתי. זה המשימה? לשדרג נשק אחד נראה לי, זה היה משימה. תן לי רגע לדבר פה עם הבחור, כן, הנה עם הרובוט הזה. תן לי רגע לדבר עם הרובוט הזה. כן, הוא מבסוט שעשיתי, גם אני מבסוט, בלה בלה בלה, אהה, כן, אוקיי. עוד קווסט הוא נותן לי. חשבתי סיימתי עם זה, לא? זה חדש. יש לי פה מלא. הנה, אתה רואה, אם אתה מסיים את זה, אתה מקבל את הדברים האלה, את הדברים האלה אתה צריך. את זה צריך להסתכל במפות, איפה זה נמצא, כל הדברים האלה. בשביל לעשות. כי פה למשל אם אני מסמן את זה ואז נלך למפה, הוא לא אומר לי איפה זה נמצא, איך אני אמור לנחש, צריך להתחיל לקרוא ולהבין מה מימו. זה, זה לפתוח. זה לפתוח, מה סיימתי פה? זה? 4 מתוך 4, אוקיי, נו. השאלה אם זה נותן לי משהו שאני עושה 4 מתוך 4, כן, אני נותן לי את הדמות הזאת. אם אתה מסיים את כל אלה, זה נותן לך את הדמות, כל מיני שטויות כאלה. טוב, בוא נלך ל... לבוס צריך ללכת. מפה? צריך ללכת לפה. זה. לבל 22, אני 21. עם קבוצה, ברור. עם קבוצה, ברור. זה גם אם אתה מנצח אותו, אתה מקבל אחד מאלה. אתה בוחר מה אתה רוצה. 3% שזה יקרה, 3% זה... ואז אתה יכול להתחרע על הבוסים, ואז אתה מקבל את כל האופציות האלה. אז אתה מבין? איפה הדברים הפגיעים אצלו? בוא נראה. הדברים הפגיעים ברגליים, בחזה, פה באוזן, ומה יש עוד פה ופה. שתי אלה. כל הדברים הפגיעים האלה, נכון? היא יורה מה? היא יורה כל מיני דברים, חשמל וזה נראה לי. יאללה, בוא נראה מה איתה. בוא נראה מה איתה. זה קפה. כולם כבר בטח חרשו על המשחק הזה, עברו את הבוסים האלה כבר 200,000 פעם. ככה שיהיה בעייתי לשחק. כי המשחק לא כל כך חדש, האמת. לא כל כך חדש. מה זה לא כל כך חדש? הוא יצא החודש. החודש הוא יצא. יחסית חדש. נו, זה אני. זה החבר איתי. בוא נלך עם הנשק ההוא. בוא נתחרה עם הנשק ההוא. 29 כדורים בו. זה. תחמושת. מפה חדשה של הבוס. אוקיי. היא הורסת גם את הדברים האלה. בינתיים היא לא כל כך בעייתית. איפה היא? אני נראה עם הנשק הזה כמה שיותר. היא יורה גם רעל. כל מיני שטויות. חרטה, מה זה הבוס המאפן הזה? מה זה הבוס הצחוק הזה? מה זה הבוס הצחוק הזה? לא הבנתי. הכביש?
אחי, העכביש היה יותר אגרסיבי. העכביש היה הרבה יותר אגרסיבי. מה זה הבוס הצחוק הזה? מה זה הבוס הצחוק הזה? או זה או זה? מה ההבדלים ביניהם? זה רמה 10, זה רמה 9, בוא נלך רמה 10. זה יכול לצאת לי פה לי משהו מאלה או מה? קבל לנשק, אוקיי. בקיצור, אתה צריך להתחרע פה על הבוסים בשביל לקבל את כל, את כל הדברים האלה, קבלים וכל מיני חרטות כאלה. בוא נה, מה זה הבוס המעפון הזה? העכביש היה יותר קשה. העכביש, אני זוכר, העכביש ישבתי עליו כמה דקות. זה שתי שניות, יכול להיות שבאו חבר'ה חזקים, לא יודע. יכול להיות שבאו חבר'ה חזקים וזה. או שזה בגלל הנשק החדש, או שזה בגלל הנשק החדש שלי. נו, הרגתי את הזה. כן, כן. You have been successful. Successful, בטח, נו, בשניות, מה זה? 11 דקות, 11 דקות סרטון. The skills of the descendants remain stable and unchanged. Even if using the word stable in our current situation is embarrassingly ironic. The dimensional wall... יאללה, אחי, יאללה. I suppose everyone יאללה. Thinks the dimensional wall is יאללה. The only answer. Are you saying it isn't? מעניין ללמוד עכשיו הנשק הזה. As we do not have an iron heart, עדיין לבל אחד, נו. ו-274, לא שינה שום דבר. אולי צריך להרוג מלא אנשים בשביל להעלות את הנשק הזה, או לא? אופה. זה טוב. זה מצוין. לבוא איתך לאן? זה מצוין. לאט לאט כבר אני מתחיל להיות הכל זהב, הכל זה, הכל עניינים. כבר לא איזה נוב. אתה מבין? לא איזה נוב אחד שרק התחיל. You said something? אמרתי מה שאמרת למה לפה, לא? Sorry, I know you probably wanted some rest after taking out that colossus. לא, וואלה, היה חרטה, אין לי מה לנוב. Anyway, like I said over comms, we've discovered Ironheart traces in Vespers. I had business to attend to with the Order of Truth, so I was hunting down some vulgus there. Suddenly, the guy appeared, claiming she felt the pulse of an iron heart in the area, and then, simultaneously, in multiple areas. According to the guide, these multiple signals weren't byproducts of the iron heart, like Alzarok was. Comparing it with the data we have now, there really seems to be a difference. Now, well, it's obvious, isn't it? We have no other choice but to check every single location she's detected. When I came back to HQ... אם ספרת לי פה את כל הסיפור, תגידי לאן ללכת פשוט וזהו. ללכת לראות את המפה. או, מפה חדשה נפתחה. מפה חדשה נפתחה, גם על הדרך יהיה אפשר לראות את ה... את היצורים החדשים שיש שם וכל הדברים האלה. חבל שלא אי אפשר לראות, אם אני נחץ פה. אפשר לראות מה נופל. זה קטלני. אתה רק יכול לפתוח את כל הקופסאות. קופסה אחת כזאת פתחתי, קופסה אחת כזאת פתחתי, או מה? אפשר להתחרר על הבוסים האלה ולראות מה נופל. פה פתחתי קופסה אחת, נו? קופסה אחת פתחתי. עד למה שם השניים? שיחקתי רק פעם אחת עם הבוס. מוזר מאוד. או שזה אופציה, לא יודע כלום. למה יש פה וי? לקחתי את הקבל כביכול. יש פה קבל? הנה, את הקבל תקשורת הזה, 38%. ופה מה? גם יש קבל. אז מה זה שווה? זה יכול ליפול לך גם אותו דבר. זה רק משתנה פלוס מינוס באלה, זה כן משתנה. בזה זה משתנה. הכי נמוך יכול ליפול לך זה 3%, זה הטלפון הזה, הסלולרי. זה 3%, זה 3%. זה של... בקיצור, אתה צריך להתחרע פה על הבוסים רצח, להתחרע ממש, להתחרע. אם אתה רוצה להשתדרג, אתה ממש צריך להתחרע פה על הבוסים, ממש לשבת עליהם חזק בשביל לקבל את כל המשאבים האלה. זה 100%. או זה, או שפשוט תכנס לסטורי ותקנה את מה שצריך לקנות, בזבז טונה של כסף ותהיה משודרג. יש לך שתי אופציות. אני פה. All right. How can I help?
We've received operation details. בונה, כולם בחורות. The Iron Heart pulse has supposedly been detected in this area, but it's impossible to triangulate since it's dispersed in several directions. That's correct, Clay. I can feel it clearly. יאללה, בואי. בואי נראה מה קורה. I understand there are specialized drones that Albion has created to find the Iron Heart. That's correct. Enzo's sending the drones here shortly. That is excellent news. Let's begin our search for the Iron Heart in earnest. Let's begin, let's begin. מה, אני לבד פה במפה? אני לא רואה פה נקודות של אנשים. איפה כולם? מפה גדולה? שטר גדול. מפה גדולה, או... מפה יחסית גדולה. אין מה להגיד, מפה גדולה. בואו נראה, בואו נעשה משימה אחת. בשביל הקטע, נעשה משימונת. שזה זאתי כביכול. 5 דקות הוא רושם לי. נעשה את זה... הנה אחד. הלאה, אני טוב, יופי. מצוין. בואו נראה את החבר'ה. וואו, חבר'ה חזקים. חבר'ה חזקים. אני איתו, אני איתה, אני לא יודע מי זאת, בן, בת. נראה איך עובד פה. אולי על הדרך פשוט נסיים את המשימות האלה איתם ביחד. תראה כמה אני צריך להוריד עליו. וואו, כמה אני צריך להוריד את החמושת עליו. הנשק מוריד קצת בגלל זה. אני בקושי מוריד להם, אתה מבין? כן, אני בקושי מוריד להם. וואו, וואו, אני בוש נמד. תחליף נשק דחוף. מה זה הבולשיט הזה? בוא נזה חזקים הם פה. איך הם חזקים פה? נבוא להם מאחורה. Damn it. A high level enemy has been detected. Prepare for engagement. וואו, הם חזקים. הרי אני בקושי מוריד להם. בקושי מוריד להם. אם לא היא, הייתי אוכל אותה פה. אני לבד, אין מצב ששורד פה, בוא נגיד ככה. על בדוק. לא, לבד אני לא שורד פה, 100%. זה רמה מאוד גבדה. אני צריך שדרוג לנשק דחוף. Target spotted. Danger assessment. Normal. Defeating this bulgus will force the enemy to retreat. אני צריך שדרוג לנשק. אתה רואה שפה כאלה עם כל מיני הגנות, כל מיני שטויות איתם כבר. איפה אני? לאן צריך ללכת? לא ברור כלום. זה הבוס צריך לחסל אותו? Enemy forces within the operation zone have been eliminated. Great job. Great job. לבד אני בחיים לא אצליח לעשות את זה פה. סיכוי קלוש. סיכוי קלוש שאני אשרוד פה לבד. בוא נזרום איתה רגע. בוא נזרום איתה.
אביא את הנשק הזה. צריך לאסוף פה כל מיני שטויות. בשביל לחזק את הנשק הזה אני צריך להתחרה עליו רצח. השאלה אם אני הורג כל מיני אנשים זה, עולה, זה מעלה לי רמות או לא. תראה מה זה, מחסניות אני צריך לחוקן עליו. מוגד לו 40. צריך לאסוף כל מיני דברים פה אני אומר. כן, צריך לאסוף את הדברים האלה. נתתי או לא? פלתי את זה. Descendant, an interrupter is trying to take... No, it's trying to steal the samples you collected. Destroy the interrupter. Interrupter? עושה לי גנוב ממה שאספנו. זה בוטשיט הזה. לא, פה כבדים. וואו, תראה, אלה עם הנינג'ות, תסתכל כמה הם פה. הם באים פה בערימות. וואו. המפה הזאת עוד כבדה, עוד קשה בשבילי. המפה הזאת קשה בשבילי, אני צריך לבוא פה יותר משודרג. אז זה 100%. המפה הזאת אני צריך לבוא משודרג רצח. לפחות הנשק ההוא הזהב לשדרג אותו לרמה, לא יודע, מקסימלית. איך תה. הלאה, מצוין. בואי, בואי, בחייה, תעשי את זה גם. יאללה, מצוין. Damn it. The enemy has detected the waves being emitted from the drone. You must protect it. קטלני, תראה, אנחנו פה, מצוין. שים את זה. 100%. הנה, הצלחתי משימה לעשות. לא התאמסתי בכלל, מצוין. לא, אבל צריך לשדרג, צריך להשתדרג באמת. צריך להשתדרג כי הם פה ממש כבדים. ממש כבדים. נו, דרון מראה 100%, מה הבעיה? המפה מסתיר את המפה. הפרצוף שלי מסתיר את המפה, אבל לא נראה לי שהמפה כזאת חשובה, את האמת. מה שחשוב זה החיים, שהחיים, אני באמת לא יודע איפה החיים שלי. מה יש לדרון? הוא הולך? לא הולך, מה איתו? צריך להגן עליו פשוט. כן, צריך להגן עליו, יש לו 100%. עוד 38 שניות. הם באים מכל מיני מקומות. הם באים מכל מקומות, פשוט צריך לתת הגנה. נו, כמה? 7 שניות. קומפליט, קומפליט, קומפליט. קומפליט, קומפליט, קומפליט. זה גליי. אני קיבלתי משהו. Meet me at the ruins outpost. נפגוש אותך ב... איפה? אני נפגוש אותך פה. בואו נעשה אחד הלך, משימות ישר עשיתי בשנייה עם החבר'ה האלה, אבל מה שכן צריך להשתדרג פה. אין פה מה, אין פה מה לחפש, באמת, אין פה מה לחפש ברמה הזאת בכלל. Alright. How can I help? This place has been mentioned. כן, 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 כן. Enzo here.
I've been able to expand my range to the vicinity of the ruins thanks to the data acquired by the drones and the guide. Transmitting surface analysis information and intel on potential entrances to a sieve. זהו בקיצור, עד לפה אחי. אני אעשה את כל הדברים האלה. אני אעשה את כל הדברים האלה, נראה פה מבחינת הנשק. אתה רואה, זה עולה רמה 3. 274, 274, כמה היה לפני כן? 274, 274, נו. אז גם אם אתה עולה לבלים בנשק כביכול, אז זה לא מעלה לך את העוצמה של הנשק. אתה יודע, זה 274, נשאר 274. יכול להיות שיש פה איזו שיטה אחרת לעלות את הלבלים של הנשק. או משהו כזה. לא יודע. צריך לראות מה עושים עם זה. כי 274 זה פח השפע. הוא מוריד 40, אז כלום. אתה מבין? 240 זה חרטה ברטן. צריך לראות מה עושים עם זה. צריך למצוא איפשהו מישהו שמעלה, משדרג לך את הנשק ללבלים יותר גדולים. יש פה איזה משהו כזה, אם אני לא טועה. איפה זה? פה? צריך לחזור לפה? לא, הייתי יכול משם, הרי כן. פה עם הנשק, איפה הבחור עם הנשק? הנה, זה נראה לי, השדרוגים. זה השדרוגים של הנשק, אם אני טועה, כן. יש את זה. זה הנשק שלי. ומה? איך אני משדרג אותו? אולי פה? ראיתי פה איזה משהו שמשדרג... הנה, כן, אתה יכול לשדרג את הנשק. או שאתה יכול להכניס בו כל מיני דברים, אבל אתה צריך את כל החרטות האלה, ואין לי את כל החרטות האלה. אתה מבין? אין לי את כל החרטות האלה. אני צריך משהו בשביל פשוט לעלות אותו רמות, שיהיה לו יותר כוח זה, שיכול לפגוע באנשים יותר כבד. אין לי פה את כל האופציות האלה, לא יודע. צריך להסתכל אולי ביוטיוב איך אפשר לשרק את הנשק או משהו כזה. לא יודע. נתראה. ויאללה ביי.